שהם היו דנים דין, ולא רק זה, גם היו פוסקים הלכות לאנשים. אז לא היו אוכלים כדי שאנשים יבואו לשאול אותם שאלות בהלכה והם יפסקו להם. פעם אחת היה איזה חכם, נהיה כבר צהריים והוא לא אוכל. זקן חולה והרופא הזהיר שהוא צריך לאכול. הרבנית לא יודע מה לעשות, יצאה לשוק, צריכה לחפש מישהו, אמרו, מי מה את מחפש? זאת אומרת, בעלי בצער לא אוכל, תולי לא לאכל, הוא אומרת, לא, תעשה טוב, הלך תביא את החבר שלך, תעשו את עצמכם רבים על איזה 5 שקל, 20 שקל, תבואו, תשאלו את הרב שאלה בהלכה, והוא יפסוק את הדין, אחר כך הוא יאכל. אז עשו ככה. אז מדי פעם הייתה הולכת, משיגה איזה טרמפיסטים בחוץ ברחוב, ואנשים שיבואו, עושים ביניהם איזה דיון הלכתי, או ממציאים איזה משפט, ואז אומרת לו, הנה חכם, אתה פסקת את הדין, די, תאכל. אנשים באו, הלכו, יותר לא באים. אז כל כך היו מקפידים, שלא יהיה חס ושלום. גם היום, האמת שדיין, לא, אסור לו לאכול ארוחה מלאה, ארוחה כמו שצריך. מותר לו לאכול עד קבצה, זה כל הדברים שראינו, מותר לאכול. זה כדי, כמו שאומרים, להחזיק את הגוף. עליו הכי לא. יש מחמירים בזה. פרי חדש כותב שקודם תפילה אסור הכל חוץ ממים. הוא אומר אין שום היתר לשום דבר. ואת יבוא יש תותי, קפה, מיצים וכו' וכו'. הוא סובר שכל זה אסור. כך נמשך אחריו גם הגאון אחידה בספרו ברכי יוסף.